הייתי בשיעור באפולה, ויצא לי איזה ברוך השם, איזה בחור מתוק. אמר לי, דע לך, אני מגיל 13, אני בן 19, אני שש שנים שומע רק אותך. אמרתי לו, אתה יודע צדיק שלי, אמר, אני בא מבית חרדי. אומר, ודע לך שבזכותך אני לא פוגם ולא עושה ולא ולא ולא, ונשארתי שחור לבן. אמרתי לו, חיים שלי, תודה, שימחת אותי. אמר לי, ודע לך שנלחמתי כדי לשמוע אותך. אמרתי לו, למה? אומר, כי ההורים שלי חרדים, לא הסכימו שנשמע אותך. אמרתי, למה? אומר, כי אמרו שהשפה שלך היא שפה נמוכה. אמרתי לו, תראה, אני מבין אותם. אמיתי, כפר עליך, אני מבין אותם. אומר לי, לא, רבנו, אבל זה לא נכון, אני מתחבר רק אליך. אמרתי לו, נכון, אתה מתחבר רק אליי, אבל בדעת של ההורים שלך, שאתה תלמיד חכם גדול. ואתה בחור ישיבה קטנה, גדולה. ובחור של ישיבה קטנה גדולה, צריך לשמוע מישהו שמדבר לישיבה קטנה גדולה. ובאמת, הם צודקים. השפה שלי היא שפה קצת, אני צחוקים, ואני מדבר, ואני צזה. השפה שלי שונה. אמרתי, אבל אתה צריך להסביר להורים שלך שמי שיושב בשיעורים שלי זה לא בחור ישיבה קטנה. אני דורש את הבחור ישיבה קטנה. וכשאני דורש מול בחורי ישיבה קטנה, אני דורש את הבחורי ישיבה קטנה. וכשאני יושב מול בחורי ישיבה גדולה, אני דורש את הבחורי ישיבה גדולה. ושאני דורש לילדים קטנים בגיל 6, 7, 8, אני דורש בשפה של ילדים. למה? כי רבי נחמן לימד אותי שזה שאני רוצה לדבר על נושא מסוים, אשראי, רק הנושא לא כל כך יהיה חשוב כמו איך שאתה תנגיש לו את הנושא. כי אני יכול לדבר איתך עכשיו על דברים גבוהים ולדבר איתך דברים ענקיים, אבל אתה לא תבין מה אני רוצה ממך. כי החוכמה היא לדעת איך להגיש את מה שאתה רוצה להגיש. עכשיו אתה יודע, יש כמה חבר'ה בבר. מה, מכורים לאלכוהול, סמים. ואתה רוצה שהם ייצאו מאלכוהול וסמים. הרי מה יש בבר בפאבים? זנות, אלכוהול, סמים. נכון. אז מה צריך לעשות? לפי רבי נחמן, מי שלא מבין נכון מה צריך לעשות? ללכת לבר, ללכת לפאב, ולהוציא אותם משם. לא, אומר רבי נחמן, לא. אומר, על כן מוכרח הגדול להוריד ולהכניע עצמו אצל הקטן וללכת אליו, כדי שעל ידי זה יתמעט האור קצת, כדי שיוכל הקטן לקבלו. וזה בחינת במקום גדולתו, שם אנו מוצאין אנ ותענותו. יש כאלה רצו לפרש שאני רוצה להציל את האחים שלי, אז אני אלך לבר אליהם. אני ארקוד איתם, אני ככה אדבר איתם ככה, אני אשים להם באוזן, אני אזמר להם, אחי, שומע, בוא לשיעור תורה. לא, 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 לא. רבי נחמן אומר, תקטין את עצמך, תוריד מעצמך. במה? בזה שאתה בא אליהם לשיעור, לבית, לבית כנסת, ואתה דבר איתם בשפה נמוכה, בשפה של רחוב, בשפה שהוא מבין בה. ומהשפה שהוא מבין בה, אתה תרים אותו.